פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת יתרו. וישמע יתרו, כהן מדיין, חותן משה, את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. ויקח יתרו, חותן משה, את ציפורשת משה אחר שילוחיה, ואת שני בניה אשר שם האחד גר רשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, ושם האחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. ויבוא יתרו חותן משה ומשה ובניו וישתו אל משה אל המדבר אשר הוא חונה שם הר האלוהים. ויאמר אל משה, אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה עמה. ויצא משה לקראת חותנו וישתחו וישקלו וישאלו איש לרעהו לשלום ויבואו אוהלה. ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעה מצרים לעדות ישראל את כל התלאה אשר מצאתם בדרך ויצילם אדוני. ויחד יתרו על כל הטובה אשר עשה אדוני לישראל אשר הצילו מיד מצרים. ויאמר יתרו, ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת יד מצרים. אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. ויקח יתרו חותן משה ולא זבחים לאלוהים, יבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם וחותן משה לפני האלוהים. כן רבותיי, יתרו, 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 וואו, שבע שמות נקראו לו יתרו, יתר, חובב, קייני, וואו, איזה דבר זה איש. הרי אי אפשר לתאר, רבותיי, יוחנן פאולוס הראשון. זה היה הכומר הגדול והראשי לכל עבודות זרות שבעולם. אין עבודה זרה בעולם שלא עבד. מאיפה יודעים? אומרים חזל, אתה ידעתי גדול אדוני מכל האלוהים. אם לא עבד, מכאן ידע שהוא גדול מכל האלוהים. אלא עבד את כולם. כל אחד ניסה אותו, היה מחליף עבודה זרה כמו שאתה מחליף גרביים. כל יום מחליף עבודה זרה. זה לא שווה, זה עבל, עבל, עבל. המיוחד שהיה ביתרו, אתם יודעים מה היה המיוחד שבו? היה איש אמת. היה איש מחפש אמת. ותראו שבאמת הוא זכה לכוון לאמת כביכול לדעת עליון. יתר, למה נקרא שמו יתר? שיתר פרשה על שמו בתורה. איזה פרשה? ואתה תחזה מכל עם אנשי חיל, ירא אלוהים, ירא אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע. איזה עצה. אותה, איזה אדם יש לו מוח כזה גדול לראות כל כך נכון את הדברים? ובאללה, היית עד לפני חמש דקות עובד עבודה זרה, איזה מוח של בן תורה, מוח של גדול דור, מבין על הרעיון. הוא נותן עצה למשה רבנו, והשם מסכים איתה, ואומרים חזל, הייתה ראויה פרשת, ואתה תחזה לאמר על ידי משה, אלא שקדם איתו. אתם מבינים רבותיי, זה אדם שזכה להגיד משהו שהשם התברך, עמד לצוות את משה לומר, רוח הקודש. מה זה? הוא היה איש אמת. ומי שמחפש אמת, הקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא. רבותיי, יתרו היה איש אמת, וביקש אמת. כשהוא עבד עבודה זרה, הוא לא עבד בשביל לעבוד, אלא עבד בשביל לבקש ולחפש מי האמיתית שבכולם. לא לשכוח שיתרו היה אחד משלושת היועצים של פרעה, ששלושתם היו איוב ויתרו. היה לנו שם את איוב ואת יתרו ואת בלעם, זה השלושה, והוא היה יועץ של פרעה. הוא היה איש תמיד שיושב ברומו של עולם, בגובהו של עולם, תמיד מהחשובים שבבני האדם. ובדרך כלל האנשים החשובים רבותיי הם גאוותנים, והם אנשים שמחפשים רק את כבודם עצמם ולא מחפת להם מהאמת. הם והאמת זה שני קצוות. הגאוותן הוא השקרן הגדול ביותר. תראו אנשים היום בתקופה שלנו, תקופת מלחמה, מוכנים למכור את המדינה ואת אמא ואבא שלהם ביחד בשביל הכבוד שלהם רק שיקבלו כיסא. תמיד ידעתי עד כמה זה נורא, כשאתה רואה את זה היום אתה משתגע. מה, אתם מוכנים להפקיר את הכל, את כל הביטחון, הכל? לא מעניין כלום. תן לי למלוך, אני אמלוך. אני אעשה סדר. זה פשוט מטורף. אתם יודעים ש... מדינת ישראל שלחה את גדול הדור, גדול הדור, גדול של תחנת דלק, דור, שלחו אותו להג, איפה שעושים קפה, הג, שלחו אותו לשם למדרובים האלה, שהוא כמוהם, הם כמו והוא כמוהם, מצא מין את מינו ונאור, לא לחינם הלך זרזיר אצל הורב, אלא שהוא בן מינו. אתם יודעים מה הוא אמר בהג? הוא חתם נגד מדינת ישראל. אתם יודעים את זה? הוא חתם נגדנו. וזאת מאוגנדה! אומרת לו, אתה השתגעת, זה אנטישמיות. זאת מאוגנדה, כפת המשוגע הזה. שלחנו שליח שהיה בשואה, כדי להראות מה השואה.
אומרים שאפילו פעם אחת הוא לא הזכיר את המילה אנטישמיות. למה? כי הוא בעצמו לא שמי. שם זה עניין של תורה. יפת אלוהים ליפת וישכון בעולה שם. העולה שם? מה לי ושם? אני לא שם, אני לא כלום. אני ישראלי. צבר, מלא קוצים. אתם מבינים, רבותיי, עד כמה הזוי יכול להיות אדם שמשקר את עצמו ואת כל העולם כולו, הוא ימכור את המדינה שלו והוא הולך בשם מדינתו, והוא הולך והוא נגדנו. ואני רוצה לומר לכם יותר מזה, שאתם עוד תראו, תזכרו את המילים שלי, כשהוא יחזור ירים אותו על כפיים ויגידו איזה גאווה אתה בשבילנו. וזה ייתן כוח לבגץ עוד יותר. ראיתם? הוא היה בעג רבותיי, מי ששקרן, נולד שקרן, וימות שקרן, וישקר את העולם, וישקר את כולם. הוא יישאר שקרן כל ימי חייו. אתם שתדעו לכם, מי שאמיתי, גם הוא נמצא בחוץ, והוא יודע להודות על אמת. רבותיי, זה איש, אז איש הזה יום אחד יהיה גדול וענק. הרב אורי זוהר היה איש אמת. אפילו שהוא היה במקום גבוה כביכול בעולם החילוני, וכולם סגדו לו. שהוא פגש באמת, הוא נתן בעיטה לכל. והוא זכה להיפטר מן העולם הזה, גדול וקדוש, צדיק וענק, עבד השם במלוא מובן המילה, מכף רגלו ועד קודקודו, ירא שמיים בתכלית, תלמיד חכם של ממש. גדולי דור אמרו עליו שאפשר לומר שהיה מגדולי הדור. רבותיי, איש ענק, למה? כי הוא חיפש אמת. הוא היה מוכן לוותר בשביל האמת. אני בפעם המדיוק, מי יודע כמה אומר לכם רבותיי, הרי אין אנשים שרואים את הקדוש ברוך הוא יותר מהמדענים. והאם המדענים חוזרים בתשובה? הרי הם רואים את האלוקים יותר מכולנו. הם רואים את הפלאי הטבע יותר מכולנו. האם הם חוזרים בתשובה? הם המכחישים הגדולים ביותר של התורה. המדע זה האנשים שנלחמים בכל דבר שבקדושה להוכיח רק העיקר שהתורה אינה צודקת, כביכול, אבל לא הצליחו אף פעם. כל מה ש... אתם יודעים שפעם הם חקרו, עד כדי כך, הם חקרו, התורה אומרת שיש לנו מעלה גירה בעינה שעושה עד שסע, רק החזיר, הגמל והארנבת. הם בדקו את הארנבת, והם ראו שהיא לא מעלת גירה. הנה התורה, אם זה לא אמיתי! יופי, מצאנו! הגמרא אומרת, אם תגלה שזה לא נכון, קח את כל התורה ושים אותה בגניזה חס ושלום. לא מצאו שהארנבת מעלת גרה. וואו, חברה, אנחנו בבעיה. אנחנו אף פעם לא היינו בבעיה, ואף פעם לא נהיה בבעיה, כי אם השם אומר שהארנבת מעלת גרה, היא מעלת גרה. בדקו, ולא מצאו. אמרו להם חכמי ישראל, תבדקו בכל 24 שעות. מצאו שבמשך שעה או שעתיים ביממה היא מעלת גרה. חפו פניהם כמו פני שאולי הקדרה, כמו פני אמן חפו. איזה צער היה להם, לא הצלחנו. אבל אם התורה אומרת מעלה גירה, מעלה גירה. היית לא רואה? שים משקפיים יעוור. אתה עיוור. אם ריק הוא מכם הוא ריק, החיסרון אצלך. רבותיי לדעת, משה אמת ותורתו אמת, יתרו ניסה הכל. ואחריו במשך הדורות ניסו אנשים הכל. אבל כשהם הגיעו למעיין הנובע הזה, למעיינה של תורה, שהם הגיעו רבותיי למעיין החיים הזה, לתורה שנמשלה למים, רבותיי, כשהם הגיעו למעיין הזה והם שתו מים חיים, הם הבינו שכל הפורש מן התורה כפורש מן החיים. והלכו אחרי האבל ויהבלו שנעשו אהבלים. לאן הלכת? אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים אשר לא יכילו המים. לאן אתה הולך? רבותיי, יתרו ידע את האמת. איך? אתה ידעתי. ממה ידעת? כי בדבר אשר זדו עליהם. אני רואה שהמידה של הקדוש ברוך הוא היא מידה כנגד מידה. לא סתם הרג את המצרים. אני הייתי בין היועצים ושמעתי שהם רוצים לזרוק את התינוקות למים. ואני ברחתי בגלל הגזרה הזו. וזה חזר להם כמו בומרנג, וינער אדוני את מצרים בתוך הים כאדם שמנער את הקדרה. שאמר יתרו כי בדבר אשר זדו עליהם. מה אומר רש"י זדו? בגדרה שבישלו מנשון נזיד, ויסד נעקב נזיד, זדו עליהם. בגדרה שבישלו בה נתבשלו. אותה גדרה שהם בישלו באותה גדרה הם התבשלו. הם דנו אותם ישראל במים, והשם דנו אותם במים.
וואו, אתה ידעתי. עכשיו אני רואה, קריאת ים סוף, וישמע יתרו מה שמוע שמע ובא. שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. הוא שומע מצד אחד, את הניסים של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, בואו נסתכל על איזה מעולם מטורף אנחנו חיים. ניסים של הקדוש ברוך הוא, שאי אפשר הרי לתאר אותם בשכל. אם זה עשרת המכות, שהם נשמעו בכל העולם כולו. עד היום הפפירוסים מעידים כל מה שעברו המצרים. לא ידעו לפענח את זה, פענחו את זה, רבותיי בפפירוסים, פענחו את זה מדענים. וכל מה שכתוב אחד לאחד, המצרים מתארים מכה ומכה בתיאור נרחב, ואתה שומע שם צער, מה הם עברו שם, סבל נורא ביום. לא כמו פשוט רדן, סברדי, עקינים. בתיאור נרחב. ואם זה יציאת ישראל ממצרים שמעולם לא ברח עבד ממצרים, מצרים מתחילה במם פתוחה ונסגרת במם סגורה, לומר להיכנס למצרים אפשר לצאת אי אפשר, מעולם לא ברח עבד אחד ממצרים, ופה יוצא לו עם שלם בעיצומו של יום. ואם זה רבותיי בקריעת ים סוף, שהמים נפתחו והמים להם חומה ממילה משמאלה, ועם ישראל עוברים בתוך הים ביבשה, לא סתם בתוך הים אלא ביבשה, רחוב הולנדי בתוך המים, אין בוץ, והם נכנסים מצד אחד ויוצאים מצד שני, וכשהמצרים נכנסים, אז הים נופל עליהם וקובר אותם בתוך המים, ואחר מכן הקדוש ברוך הוא אומר לים שיפלוט את המצרים לחוף. למה? וער ישראל, מצרים מת על שפת הים. למה פלט אותם? צריכים להיות בפנים. למה פלט אותם? צריכים להיות בפנים. ממתי נפלטים כל הגופות החוצה? יש קרישים, יש לוויתנים, יש מלא דגים שרוצים לאכול, רוצים לעשות לאכול, לעשות ברכה אחרונה, ראשונה, לעשות זימון. למה? אתם יודעים מה הגמרא אומרת במסכת סנהדרין? אומרת הגמרא, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לשרו של ים, הלו, פלוט את כל המצרים החוצה. אמר לו, ריבונו של עולם, כלום יש עבד שרבו נותן לו פרס ונוטלו ממנו? עד שנתת לי מתנה, הלאה, הגיע הומניטרי לדגים. משלוח הומניטרי כזה גדול, כולם שמחים, הדגים פה רוקדים, יש מלא בשר, אתה אומר תוציא החוצה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אני אחזיר לך, אני אחזיר לך. אמר לו, כלום יש עבד שטובע את רבו, אתה אומר תחזיר לי, מה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, עליי, אני אחזיר לך. כאן כתוב 600 רכב, אני אחזיר לך 1.5. כי השבת קראנו פרשה של, בהפטרה, קראנו את שירת דבורה. סיסרה. אתם יודעים מה היה עם סיסרה? סיסרה בא ללחם עם ישראל. מן השמיים ננחמו הכוכבים ממסילותם. מראה מספרת, מה זה ננחמו הכוכבים? מה זה מלחמת הכוכבים? מה זה מדע בדיוני? אתה רואה כוכב בא, צו, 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 יורא. שלי, זה בסרטים. בתורה זה הרבה יותר יפה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא, סיסרא הגיע עם הצבא שלו ללחם בישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד את הכוכבים קצת למטה, ונהיה חם, למי? לכל הלוחמים נהיה חם אש. נכנסו לנחל קישון, נחל קישון גרפה, לקח את כולם. אמר לשר של ים, הלו, פתחתי לך? בבקשה, תקרא לכל הדגים, תגיד מסעודת מצווה, שכולם יבואו לאכול. אכלו אותם, לא השאירו מהם שריד ופליט. קרישים, זה, כולם אכלו, עשו זימון, נברך שאכלנו משלו. ואכלו! השתבח שמו לעד. רבותיי, למה כזה הוא אמר לשר של ים לפלוט את עם ישראל החוצה? את המצרים החוצה, למה? אומרת הגמרא, כי היו עם ישראל פוחדים. היו אומרים, כשם שאנחנו יוצאים מצד זה, המצרים באים עלינו מצד שני. אמר כשבחו לים, תראה עם ישראל מפחדים, אני לא מתאים לי שהבנים שלי מפחדים. שלא יקבלו חרדה, שלח אותם החוצה שיראו את המצרים מתים וידעו שהם מתו. וכך היה. רבותיי, ניסים על גבי ניסים על גבי ניסים. והמצרים מתים, והעולם שומע והעולם יודע, אמרנו אז שם כתוב, ויבקעו המים כל מימות שבעולם. זה היה נס שהתפרסם בכל העולם כולו. רחב הזונה, שמובאת בספר יהושע. אתם יודעים מה היא אומרת לי יהושע? כי נפלה אימתכם, שם היא אומרת להם, ולא קמה עוד רוח באיש. כולם פוחדים פחד מוות. מהתקופה של
קריאת ים סופת לאותו רגע, כולם רועדים. טיפול עליהם, אם אתה בפחד, וגדול זה מרחי דימו כאבן. אז נבהלו אלופי אדום. אלופים, נבהלו. אלי מואב, אלים, הקדשים החזקים, יוחזם הרעד, נאמרו כל יושבי חנען. כולם רועדים מעם ישראל. יהודי הולך ברחוב, כולם מרימים דגל לבן. נמלא, יהודי, פחדים ממנו. עד שבא אותו עמלק הרשע וקרר את האמבטיה. סגור את זה, תעשה לי טובה. מה אתה, מושב סקנים? לא מבין, מאיפה המנדחנש הזה בא? זה מה שאומרים חז"ל, רבותיי, זה, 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 זה לתפוס פה... הלו, תראה העולם שלך, איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. כולם רועדים מעם ישראל, אומרת לו, לא קם עוד רוח באיש. פחד אימים אוחז את כולם. עד שבא המלאק הרשע וקרר את האמבטיה. מה זה המלאק? איפה הוא היה? מרחק של כמה וכמה פרסאות מעם ישראל, בכלל לא בכיוון. למה אתה בא? אין לנו שום עניין איתו. הוא בא לקרר את האמבטיה. אנשים מפחדים מעם ישראל, אני חייב לשבור את זה. אני חייב לשבור את הדבר הזה שלא יאמינו בשם. זה היה מטרתו של המלאק. הוא מוכן למות? הוא יודע שהוא ימות. הוא מוכן למות? או בלבד שלא יורה שמיים בעולם. אתם שמעתם אותי? יש אנשים שמוכנים למות? בלבד שלא יהיו ירא שמיים, שלא ידעתיים, שלא ירבדי השם. הוא מוכן, זהו זה. כי יד על כסייה מלחמה לאדוני בא עמלק מדור דור. אומר הקדוש ברוך הוא, כתוב, זה אומר לי יהושע, אומר משה ליהושע, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע. כי, מה? כי מאחורי מחי זכר עמלק מתחת השמיים. זכור את אשר עשה לך עמלק. ברור עולם... לא רק אומר לך לזכור, אתם יודעים, אנחנו שומעים, צריך לזכור, צריך לזכור. האם אנחנו זוכרים? רבותיי, אני רוצה לומר לכם, מה שהיה בשמחת תורה, הטבח הנורא, אנשים כבר מתחילים לשכוח. כבר שוכחים. לא, תראה, אני שואל אתכם שאלה יותר חזקה, אני שואל אתכם. כל אחד מדבר, בוא, תחזירו זה, תעשה ככה, תעצרו את המלחמה. אני שואל שאלה. אם זה היה היום, הצבא שלנו בפנים, זה היה היום חס ושלום, היום זה היה אותו יום נורא והיום. האם עכשיו, ברגעים האלה, שקרה מה שקרה, מישהו היה אומר לעשות מה שרוצים לעשות היום? בחיים לא. זאת אומרת שמה קרה עכשיו? שכחנו! שאם לא כן, אם עד עכשיו אנחנו נשארנו באותו דבר, אז כאילו קרה עכשיו, נכון? כן או לא? אז שכחנו. ברולם אומר, אני לא שוכח לעולם. אפילו את השם שלי אני מוריד חצי, אין השם שלם. כסייה. ואין הכיסא שלם. כס חסר א', ובשם השם חסר ו' כ'. איי, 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 האויב תמו חורבות לנצח. זה המלאק. רבותיי, צריכים לדעת. יש אנשים שיש להם משימה אחת, למחוק תורה מעם ישראל. זו הייתה המגמה של היוונים. כתבו לכם על כן לנשוק שאין לכם חלק באלוהי ישראל. וזה, רבותיי, כל המתייוונים של כל הדורות עד לרגעים הללו. שבשבילם המטרה יחד. לכו ונחחידם, את מי? ולא יזכר שם ישראל, עוד לא כתוב לא יזכר ישראל, שם ישראל. הוא יהיה חי, אבל הוא לא יהיה יהודי, הוא יחיה כמו גוי. שר אמרו נרשה לנו את נאות אלוהים. הם רוצים להפוך את הכל, רבותיי, לבתי קפה ולבתי תיאטראות ולבתי קרקסאות. הם רוצים להפוך את הכל, רבותיי, תרבות זרה או מוזרה. מדען? הוא צריך להיות הראשון שצריך להכיר את אלוקים. עמלק? הוא צריך להיות ראשון שמכיר את אלוקים. ראשית גויים עמלק. הוא הראשית. אבל ואחריתו, עדי עובד. הוא הראשון שהעיז והראה את כוחו כביכול ולא פחד. אבל הוא אחריתו עדי עובד. יתרו משתגע. הוא אומר, אני לא מבין. כזה ניסים, שרואים קריעת ים סוף, כאלה ניסים. איך אפשר לא להאמין באלוקים? אני לא מבין. מתוך כל כך אמיתי, הוא לא מבין. והוא שומע קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. מה שמועה שמע הוא בא וישמע יתרו? קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. מה הקשר בין השניים? הוא שמע שהיה קריעת ים סוף. והוא הבין את הנס הגדול שהיה כאן, מה זה מידה כנגד מידה, שכשהוא לא מבטר מי שפוגע בבנים שלו.
והוא שומע שמאידך יש אחד טמבל כזה שמוכן לבוא ולמות בשביל לצנן אמבטיה, כדי שאנשים אחרים לא יפחדו מעם ישראל, יפחדו מהשם. היי, הוא אומר, תראה איזה עולם מטורף, אני חייב ללכת ולהתגייר, אני חייב ללכת אל המדבר אשר הוא חונה שמר אלוהים. אני מוכן לעזוב הכל, ובלבד להוכיח לכולם, שאדוני אחד ושמו אחד. יש רק אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אין עוד מלבדו. יתרו בא למדבר, עוזב כבודו של עולם, כדי שהוא רוצה לברוח מהדבר הנורא הזה. שאדם יכול לחיות בפרדוקס כזה גדול, לראות כאלה ניסים ועדיין לכפור. יש אנשים שיודעים את ניסי מציאת מצרים, יודעים בוודאות שזה היה. זה היסטוריה, יש לזה, זה מדעי, אנחנו לא צריכים את המדעי שלהם. יש להם הוכחות בתוך זה, אנחנו לא צריכים את ההוכחות שלהם, אנחנו יודעים את זה בוודאות. וזה לא גורם להם לחזור בתשובה. זה גורם להם רק להסביר איך הייתה קריאת ים סוף, היה שקע ברומטרי, היה גאות, היה שפל. אוקיי. יש להם במוח גאות ושפל, יש להם שפל אחד גדול בתוך המוח שלהם. שקע ברומטרי ענק בתוך המוח. לא רוצים להודות במציאות השם, כי מציאות השם מחייבת. ולמה אני רוצה להיות חייב? להסליח תפילין, לשמור שבת. אני רוצה לחיות ככל הגויים, אני רוצה לעשות מה בא לי. אז מה אתה בלבל לי את המוח, עזב אותי מתורה. אז אם אני היה יחידי ככה, אז כולם יצחקו עליי, אז אני אקח את כולם לכיוון שלי, ודי. לא עבדו ישראל לעגל, אלא כדי להתיר להם עריות בפרסיה. יש שיטה כזאת, לעשות עבירות, כדי להתיר את העבירות. זו שיטה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, יש אנשים שחיים בתוך פרדוקס נורא והיום. הם חיים בתוך עולם של בליל, של שקר. מצד אחד הוא שומר מצוות, מצד שני הוא בועט במצוות. הלו, אם הבעל הוא האלוהים לכו אחריו, אם השם הוא האלוהים לכו אחריו, איפה אתה נמונח באמצע? מה אתה נקרא לי בין שני עולמות? תחליט עם מי אתה הולך. מצד אחד יש לו נרות שבת על השולחן, מצד שני איתו ידיעות אחרונות, מעריב הערבים שלו בחוכמה, על השולחן שלו. זה דבר שאסור לקרוא אותו ביום חול וכל שכן בשבת. איך אתה חי בפרדוקס? תספר לי. מצד אחד הוא עושה בר מצווה לבן שלו. מה זה בר מצווה? מה זה משהו חילוני? בר מצווה זה גיל 13 שהגיע למצוות, ואני שמח שהוא הגיע לגיל מצוות, שמהיום הוא נהיה איש והוא מצטרף למניין, והוא ישמור שבת מתוך מצווה ועושה, והוא יצטרף למניין, והוא יניח תפילין, והוא ישמור את כל המצוות בגדר מצווה ועושה, שהמעלה שלו היא הרבה יותר גדולה ממי שאינו מצווה ועושה. עד היום הוא עשה מדין חינוך. אז על מה השמחה הגדולה? אמר רבי שמעון בר יוחאי, בזוהר הקדוש, השמחה הגדולה שעשה רבי שמעון בר יוחאי לבנו רבי אלעזר. ביום הבר מצווה אמר על היי נשמתה קדישה דיאבין להבעה יומה, על הנשמה הגדולה שהוא מקבל באותו היום של בר מצווה. ומה האדם עושה בר מצווה? תפילין ב5 שקל, ציצית ב3 שקל מקרטון, צלם אותו ליד הכותל, ואחרי זה עושים מסיבומבה, הולכים לאולם וצלמים שם צלחת על צלחת על צלחת כמו בגדל בבל, וכל מנה זה מנה אחת אפיים, ומביא מוזיקה, שירים של גויים. מה זה קשור לבר מצווה? זה גוי שר על מי? על אישה, על בר מינן, על גיהנם הוא שר. כולם שם הם מעושנים. וילאו למצוא הפתח, מסכני, כמו מכת סנוורים. אין סממן אחד של תורה. תערוב את אנשים ונשים. תגיד לי, על מי אתה צוחק? זה בר מצווה? זה בר, אולי. תוציא את המצווה, תכתוב בר. מה קשור מצווה? לא הבנתי איפה המצווה מתחבאת פה. בואו נחפש איפה המצווה נמצאת. חפש את המצווה, משימה. איפה המצווה? בבית כנסת, בשבת. כאן זה הבר, בבית כנסת זה המצווה. הבנתי. חלוקה. שניים. בר, מצווה. פה זה הבר, שם זה המצווה, אחי. ואם כבר חתן בר מצווה נותנים לו להגיד דרשה, שזה סממן יהודי שכל חתן הזה עומד בדרשה, איזה דרשה יאמר בבר מצווה שלו? הוא מכין איזה דבר תורה, איזה משהו שקשור לתפילין, לעניין הבר מצווה, זה בדרך כלל. או שהחתן עצמו מכין, או שהרב כותב לו, ואז הוא עומד לפני כולם ושומעים אותו, ווואו, איזה יופי. יש בירושלים את המקובל
הרב, איך שכחתי השם שלו, כל פעם אני בורח לי השם שלו. נו, המקובל מירושלים, איך קוראים לו? רב בניהו שמואלי. הרב בניהו שמואלי מספר, הוא סיפר בהילולה של, בהילולה של, לא, לא, בהילולה של, זה שהיה בירושלים, הרב שרעבי. הרב שרעבי, שהיה מקובל עצום. אמרנו, הרב שרעבי ברח מתימן, הוא היה יפה תואר, ואישה אחת ניסתה, הוא היה מוכר תמרוקים, אישה אחת ניסתה לפתות אותו לעבירה, הוא קפץ מהחלון בבית שלה, סגרת הדלת. הוא קפץ מהחלון בבית שלה, לא קרה לו כלום. הוא הלך לאמא שלו, אמר לו, אמא, אני בורח מפה, אני הולך לארץ ישראל. אפילו שהיא הייתה דבוקה עדה, ואמרה לו, לך. הוא הגיע לארץ ישראל, וכאן היה שמש בתוך בית הכנסת. אף אחד לא ידע על גדולתו. הוא היה מקובל כבר גדול, כבר בתור ילד. היה שם הרב גדליה חיון, שהיה מקובל גדול, עליו שלום. הוא היה בתוך בית הכנסת, עושה תה, עושה קפה, ויושב בפינה כשהם לומדים קבלה. הם חשבו שזה עם הארץ לא יודע מילה מהתורה. טוב? יום אחד הם יושבים שם, הם מקובלים גדולים, ולומדים. והנה, כשהם לומדים, הייתה להם שאלה גדולה בקבלה. שאלו והרב לא יודע לענות. כן, ננעל לו המוח. לא מוצא, והילאו למצוא הפתח. אמר, טוב, שם יעזור, תלכו ביתה מחר, אני אראה, אולי נבדק בלילה, אני אעיין, אני אמצא תשובה. בבוקר הרב בא, אומר, לא מצאתי תשובה. הוא פותח את הספר, רואה בתוך הספר שלו דף, עם תשובה נפלאה, הוא התעלף. מי כתב את זה? אליהו הנביא. עוד יום, עוד שאלה, עוד ספר, עוד פתק בספר, עוד יום, עוד שאלה, עוד פתק בספר, עוד יום, עוד... בנו של העולם, מי זה כותב הספר הזה? מי זה? לא יודע. הרב אמר, אני חייב לעקוב. הבית של הרב היה מול בית המדרש. אמר לבת שלו, תעמדי ותסתכלי. אבא! אבא, אתה לא מאמין, אבא! מה קרה? מה קרה? אתה יודע מי כותב את זה, מי? זה שעושה לכם תה. היינו, אתם שטויות שאתה עושה תה. הוא יודע לעשות תה, ואתה שתגעת. כאלה שאלות בקבלה. בוא, אבא, זה הוא! אני לא מאמין לך, אבא, אני משקר אותך, אני ראיתי אותו כותב וסם. הרב בא לבית הכנסת. הוא תגיד לי, מי כותב את הדפים? הוא מסתכל על התקרה. הוא לא יודע, אתה? הוא לא עונה לו, הוא אומר, משביע אתך בכוח התורה שתגיד לי. הוא לא, כן, זה אני. הוא אומר, אתה כזה צדיק גדול, שם לנו תה. ממחר אני יושב ואתה נותן שיעור. כך היה. הרב זה ישב בתוך, בתור תלמיד, ומאותו יום הוא נתן שיעור שם. זה היה הרב שרעבי עליו שלו. מקובל עצום היה בירושלים, ניסים היה איתו, אי אפשר תאר, רבותיי, כל ברכה שלו, לא שעבר ריקה מעולם. אנשים חולים, מתים, באים, קמים. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. הוא, הרב בניהו, שמשמור אותו, שיבדל לחיים, סיפר, אני הייתי צמוד אליו, הוא אומר. הוא אומר לי, תגיד לי, חכם בניהו, היום ילד אומר דרשה בר מצווה. מה הוא אומר? אומר לו, אתה יודע מה אני עשיתי בגיל בר מצווה בתימן? אומר לו, מה? אומר, אני סיימתי עד גיל 13 את כל ארבע חלקי השולחן ערוך ואת כל השס. ועשו לי מבחן על כל יורה דעה. כל יורה דעה, הלכות שחיטה וכל מה ששמע. ואומר, ובבר מצווה נתתי את כל הלכות שחיטה בעל פה, עם כל הנושא כלים בשולחן ערוך. ואחרי שאמרתי את הדרשה הזאת במשך ארבע שעות, היום חתן בר מצווה אומר חמש דקות, כולם אומרים, יאללה, נו, יאללה, סיים, סיים, הביאו בורקס, מה אתה, סיים. ארבע שעות יושבים שומעים. וכשהוא סיימתי, הוא אומר, נתנו לי כבש, שאני אראה איך אני יודע לשחוט. שחטתי אותו, הפשיטו אותו, שמו בשר על האש, וזו הייתה המסיבה. ילד בן 13. שימו לב רבותך, צריך לראות נער בר מצווה. זה היה בתימן. תימן אנשים הגיעו מלאי תורה ברמות שאי אפשר לתאר. אתם רואים היום תימני חילוני? זה אחד מפלאי עולם. זה פלאי עולם. תימנים? תימני חילוני? תימנים הגיעו לארץ, הם היו לומדים תורה. אתם יודעים איך? תראו, יש צילומים לזה, יש הרבה תמונות שמתעדות את זה. שלומדים ככה, אין להם כסף לקנות ספרים, העניים ירודים. אז יושבים אחד קורא מהצד הזה, השני קורא הפוך, זה קורא מפה וזה קורא מפה. ארבע על ספר. ואוי לא למי שירים את הראש מהספר בשיעור. יש לתם מלא מורי, מה חוות? תן לו אחד לתוך המוח שלו. לא זז. יושבים ועמלים בתורה. וכולם בקיאים בכל התורה כולה. היום דורי תימני. זה עמלק!
שלקחו אותם לקיבוצים, וקראו להם את הזקן ואת הפירות, ואמרו להם, ארץ ישראל לא צריך לשמור מצוות, חלול שבת, הכל מותר. ככה עשו לפרסים, ככה עשו לתימנים, ככה עשו למרוקאים, ככה עשו לעיראקים, ככה עשו למי שאתם רוצים. וזה הפירות הבאושים שאתם רואים היום. הפירות הבאושים האלה, זה לזכותם של אותם רשעים, שהקימו את הקיבוצים האלה במטרה אחת, להעביר אותם על דתם ועל דעתם. זה העמלק, זכור את אשר עשה לך העמלק. רבותיי, הרב שרעבי עליו השלום, היה קודש קודשים. זה מה שלימד אותנו, איך היה נער בר מצווה. תגידו לי היום, ילד בר מצווה, מה מדבר? גם אם הוא דתי. אתה יודע איזה דרשה שכתב לו הרב. אתה יודע הרבה. מה אומר ילד בבר מצווה? באולם חילוני. אני רוצה לברך את ראש הממשלה ואת שר החוץ ואת שר הפנים וכולכם על הפנים ו... תגיד לי מה אתה בבלבל את המוח, מה הוא אמר שם? יש איזה מילה של תורה, משהו הזכור, בר מצווה אח שלי, בוא נתבונן במילה, בר מצווה, מה? הזכרת משהו מעין העניין? שואל כעניין משיבין לו כהלכה, זה לא כעניין ולא כהלכה. מזעזע. לא, חלילה, שלא תבינו, אינני בא לקטרג על אף אחד, אני בא לבכות על מר גורלנו. איך נראה עולם ללא תורה? איך נראה עולם של אנשים שאני כואב לי, הלב שלך נצרף לראות, הם יכולו להיות גדולי תורה, ההורים האלה והילדים האלה. ומסכנים, תראה איך הם נראים. אין להם הבנה מה זה תורה, מה זה יראת שמיים, מה זה קריאת שמע. אין להם הבנה מה זה תפילין. הוא מניח את התפילין בבר מצווה בידיעה שזו פעם הראשונה והאחרונה בחיים שלו שנוגע בהם. אלא אם כן אבא שלו ימות, אז הוא צריך להניח גם בשבעה. אתם מבינים על מה אני מדבר? רבותיי, זה כאב נורא והיום. זה חרב חדש שקורעת ומפלחת את הבטן. איך עם ישראל היה ראוי לראות היום והיה צריך לראות היום. אבל בית ים של אותם רשעים, שונאי השם המה. תסתכלו איך העולם שלנו נראה. כל אחד שחוזר בתשובה וגילה את האור, הוא בצער גדול על כל הימים שנפלו לו בעבר. איפה הייתי, מה יכלתי להיות היום איזה תלמיד חכם? כמה יכולתי ללמוד תורה בקטנותי? זה כבר, זה משהו אחר. זה אינו דומה, הכותב. הלומד ילד למה הוא דומה, ואז לומד זקן למה הוא דומה, אומר התנא באבות. זקן, זה דיו כתובה, נייר מחוק. איך תכתוב, תמחק, תבחור, כל המוח שלו כבר. הלומד ילד למה הוא דומה, לדיו כתובה, נייר חדש, אין לו דעות קדומות. זה גרסא דינקותא, זה משהו שלו, זה יוצא מהראש. הילד הזה גדל כל כולו על מבועי התורה, יוצא קדוש וטהור, ירא שמיים. אתם יכולים להסתכל במו עיניכם, רבותיי, לפעמים שאתם מסתכלים, אתם רואים איזה ילד שגדל בבית של תורה, איזה פנים עדינות, איזה בייבי פייס. הבן שלי למד בישיבת יסודות, בעזרת השם עכשיו הוא מתחתן, השם ישמור אותו. הכנסתי פעם לישיבה הזאת, 12 בלילה, לקחתי אחד התלמידים שלי, שהוא היה, הוא מרמלה, הוא היה עבריין, ירחם השם איפה שהוא היה. הוא היה בן אדם, השם יצילנו. כל החיים שלו בבלגן. מכות, קטטות, קיר, מה שאתם חולמים. הוא ברוך השם חזר בתשובה, בשיעורים, צמוד אליי הרבה. יום אחד הוא לקחתי איזה מקום, אמרתי לו, שמע, אנחנו פה בדרום, בוא נלך לבקר את הבן שלי. נסענו ליסודות. 12 בלילה, הוא אומר לי, תגיד לי, מה, הם לא יושנים? אמרתי לו, בוא נבדוק, בכוונה. נסעתי לבית מדרש, שם 500 בחורים. לומדים. מי, מה, הם לא יושנים? מה, כך הרבנים מתחזירים עליהם, מכריחים להם ללמוד עד עכשיו? אמרתי לו, חמודי, פה זה ישיבה גדולה. ישיבה גדולה, אף אחד לא אומר לך מה תעשה, מה לא תעשה. אתה יכול ללכת, לא לבוא שבועיים, גם לא ישאלו אותך למה. אתה יכול ללכת לחדר לישון, אתה יכול לא לבוא בכלל לסדר. מרצונם הוא שואל אותי? אמרתי לו, כן. בחורים יוצאים, שלום הרב, שלום הרב, שלום. מה זה הפנים האלה? אתה רואה בן אדם בגיל 20, נראה פרצוף של ילד בן 12, בן 24, בייבי פייס. הוא אומר לי, מה זה הפנים האלה? אמרתי לו, זה פנים של תורה. אני הולך איתו, אני רואה שהוא יורד לו דמעות והעיניים שלו אדומות. אומר לו, מה קרה? אני רוצה גם שילדים שלי יראו ככה. לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי, הוא אומר לי. ככה לומדים תורה? ככה לומדים תורה. 12 בלילה, 1 בלילה, 2 בלילה, כל שעה שתיכנס לבית המדרש תמצא אנשים שיושבים ולומדים. כנס לפונוביץ', כנס לישיבה הזו, אחרת אתה תראה, תמיד יש אנשים שיושבים ומאמינים בתורה.
כי הם חיינו ואורך ימינו, והם נהגי יומם ולילה. אין שעות בתורה. תראו איזה עולם. תראה ילד בגיל הזה, בגיל 20 ברחוב, הוא הולך לתת לך בוקס. כולם עצבנים, כולם מתוחים, כולם... מה קרה? תראו, כנסו פעם לחנות של טויז אר אס. תראו את הצורות של הבובות. לא ראיתי בובה אחת חייכת. כולם עצבנים. תגידו לי אם אני טועה, אולי אני משוגע. חרבות, סכינים, בוקסים, חזה מתוח, כולם נראים כמו פופאי. תגיד לי, הלו. מה? כולם פה עצבנים? ככה מלמדים את הילד. הלו, אתה רוצה להיות גבר? זה גבר. עצבני, צועק, וואלה, לא דופק לחשבון לאף אחד, הופך שולחנות, שרירים, שוק הימין, חזה התנופה, קוביות של ורד הגליל בבטן, כנפיים, נוצות, ותתחיל לעוף. הבנתם? זהו. זה מה שמחפשים בחוץ. דאווין, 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 ועוד פעם דאווין. מה, כאילו, אתה לא נחשב. מה, אתה נחשב למשהו? לחשב למשהו, אתה צריך להבליט את עצמך. בתורה? גדולי תורה. מה התורה שימחה את משה רבנו? האיש הגדול בעולם, רבותיי, האיש הכי גדול עלי אדמות. הכי גדול שהיה אי פעם עלי אדמות, לא קם נביא עוד כמשה. שרדעו השם פנים אל פנים. והאיש משה עליו מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. רבותיי, זה מטורף. זה כל כך נפלא לראות את זה, רבותיי, זהו זה. זו היופי, זה האושר, זה היושר, זה התואר, זה הקודש. מה תביא לי איזה אחד להבדיל מיליארדי אבלות אהרון חרק? תגיד לי, אתה רציני? מה אתה מביא לי? זה, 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 זה דוגמה, זה סמל לילד. מישהו אמר לי השבוע, שאמרו ברדיו, בטלוויזיה, לא יודע איפה, באחד מהחלי התומה האלה, אמרו שהאיש הכי חכם במדינת ישראל. אהרון, כמעט התעלפתי מצחוק. תראי לי מה אתם השתגעתם. אני לא ראיתי מטורף כזה בחיים שלי, ואני לא מאמין שאני אפגוש יותר. אני לא יודע אם בדורות היה דבר כזה. זה גדול הדור. במלוא מובן המילה, מבחינת תומעה, זה גדול הדור. זה אפשר לתאר. לאן הוא לוקח את עצמו ואת העולם? רבותיי, בן אדם בן 93, עוד מעט הולך להריך את הפרחים מהשורש. בוא, לא התחלת לחשוב על עצמך, עוד מעט אתה הולך למשפט לפני בורא עולם, מה תגיד לו? נעים מאוד, אהרון ברק, נשים את משפט העליון. זה אתה נעל אבוק. אני אקרא לך את המוח. כמה אנשים יחטא את הרשע מרושע שכמוך? כמה אנשים פגעת? כמה פגעת בתורה? כמה פגעת במצוות? כמה פגעת באלמנות? כמה פגעת ביתומים? כמה פגעת בעם ישראל בכללותו, בארץ ובעולם כולו? מי הוא? אני רועד לחשוב שהאיש הזה יעמוד לפני השם. אני ספרתי להם אתמול בשיעור, הסבא מנוברד, הוא קלה בשלום. הוא היה קודש קודשי. אי אפשר לתאר, רבי יוסף יוזל אורביץ, עליו השלום, הוא היה פלא פלאות. עירת שמיים שלו זה פחד. הוא היה חולה. כל השבוע הייתה, היו רואים ככה את הכדרות קצת מהכאב שלו. בשבת הוא היה כולו זוהר כאילו אין לו כלום. שמח! בתקופתו. היה כתב אחד, כתב עיתונות. זה היה תקופת ההשכלה. יהודי, שהיה כל הזמן יורד על הרבנים, יורד על התורה, עושה צחוק מהתורה, עושה צחוק מכל דבר שבקדושה. והם סבלו ממנו נורא והיום. זה לא כמו פה, זה יגויים שם, זה מורר גם הרבה אנטישמיות. והנה רבותיי, יום שישי אחד, בצהריים, נודע שאותו סופר הלך לעזאזל, מת, התפגר. באו לרב, כבוד הרב, מזל טוב! מזל טוב, מה קרה? הוא מת, מי מת? הכתב העיתון, מה? הרב התחיל לבכות. למה יש לרב הזה, הוא אומר, הוא אמר לי, בעבוד רשעים רינה, סוף סוף עד שהוא מת, אנחנו זמחים, הרב... לא הבינו. אמרו טוב, יעבור לו. הגיע השבת, כמו שאמרתי לכם, תמיד הרב היה זוהר בשבת, באותה שבת ראו עננה על פניו של הרב. זה לא אותו דבר. אחד התלמידים העיז ושאל במוצאי שבת, כבוד הרב, מחילה. מצטער שאני חצוף, אבל תורה ולימוד אני צריך, ואני כתוב, ואין הבא ישן למד, אני רוצה לשאול. כן. מה זה? אני לא מבין. במקום שהרב ישמח, ירקוד, שזה הרנבל הזה, הרשע הזה, המתועב הזה מת, אתה בוכה? אתה בשבת לא שמח?
אמר להם, אני אגיד לכם משהו, מה שאני מבין שאתם לא מבינים. שאני מתבונן ואתם לא מתבוננים. אמרו לו, מה? אמר להם, הרב סוף כל סוף הוא היה יהודי. ועכשיו הוא הלך לשמיים. חשבתי, הוא בדרך הוא עולה לשמיים. הוא הולך לתת דין ורשבון לפני מלך מלכי המלכים, והוא יבלך לפגוש באמת. בעולם האמת, פוגשים באמת, פנים אל פנים. ואני נזדעזעתי לחשוב איך הוא יעמוד לפני הבורא. מה הוא הולך להגיד שם? הוא פגע בכל קדוש ויקר, מה הוא הולך להגיד שם? רבותיי, אני אומר לכם, זה אותו דבר. האנשים האלה מסכנים, כאב לב, מה הם הולכים להגיד שם? כל כופרי התורה, כל מרשיעי העם, מה הם יגידו שם? מה הם יגידו לפני הקדוש ברוך הוא? אין להם לאן לברוח. רבותיי, אין שם עורכי דין, אין שם כלום. יש עורכי דין. מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. עבירה אחת, קטגור אחד. יש להם מלא קטגורים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. מי שהולך אחרי השם, אחרי חכמי ישראל, חכמי התורה, משה רבנו, וכל נותני התורה אחריו. כי משה קיבל תורה מסיני, שרה לו יהושע, יהושע הזקנים, עד הורינו, אנו, ממשיכי התורה. אתם יודעים, ביום לפני שלושה ימים, יום ראשון, הייתה חתונה, היינו שם, אז ששבתי בשולחן עם רבי יורם, אז סיפר לי סיפור, סיפרתי להם את זה אתמול גם בשיעור, אני אספר גם לכם. לראות מה זה אמונת חכמים. איזה יהודי אחד, הגיע לרב חיים קניבסקי, עליו השלום, בא לי שואל אותו שאלה. מה הוא שואל אותו? עוד הרב, יש לי שאלה, אני רוצה לקנות דירה, אני גר ברחוב זה וזה, אני רוצה לעבור לרחוב זה וזה, מספר זה וזה, אני רוצה שהרב יברך, שנצליח, הרב יגיד לי, לעבור, לא לעבור. אומר לו הרב, לך תסתבר. מה? מה שאלתי, מה הוא ענה? מה, באתי לסלון קלות? לך תסתפר. אמר לו, בחילה, הרב אולי לא הבין. הרב, אני רוצה לקנות דירה בזה וזה. למרתי לך, לך תסתפר. טוב, שם יעזור. כנראה הרב לא מבין. הרב מבין טוב מאוד. תקשיבו טוב, רבותיי, תשמעו מה זה רוח הקודש. הוא יוצא החוץ ואומר, להסתפר, לא להסתפר, כן להסתפר. אבל הרב אמר, בוא נעשה מה. הלך להסתפר. מגיע לספר, אמר לו, כן, מה אתה? מה אתה בא? ספרת לפני שבוע. הוא אומר לו, כן, אני יודע, אין לי מה לספר. ספר מה שיש, לא משנה. אמר לו, למה? מה אתה, השתגעת? אמר לו, הלכתי לרב, שאלתי אותו, שאמר לי, אספר. הרב אמר, צריך לעשות. אמר לו, מה הלכת לשאול את הרב? מה שאלת אותו? אני רוצה להבין, כאילו, מה הקשר בין השאלה לתשובה. אז הוא מספר לו, אני רוצה לקנות דירה ברחוב זה וזה, מספר זה וזה. ואמר להסתפר. אמר לו, מה? אתה רוצה לקנות בבניין הזה? כולם גנבים, נוכלים, תיזהר! הרב שלח אותו להסתפר. שישמע את התשובה מהספר. לך תסתפר! ספר? הוא מספר גם, ספר דברים. הוא יספר לך הכל. לך להסתפר. אתם מבינים מה שהולך בעולם? הרב לא מבין, הרבנים לא מבינים. מי שמדבר ככה הוא כופר. אם הרב אמר לך משהו, תשמע. כי זה רק לטובתך. איי, אתה לא מבין? זה בגלל שאתה אהבל. זה לא בגלל שהרב לא מבין. כי אתה לא מבין מה הרב אמר. אבל הרב ידע טוב מאוד למה הוא אמר. אבל זה שכל אחד מאיתנו ידע. מי שהולך בדרך ישרה כמו יתרו, שהלך כמו סרגל אחרי השם, וויתר על כל כבוד שבעולם, למען האמת, תראה למה זכה. זכה להיות, הפרשה שלו זה פרשת מתן תורה. הוא הלך אחר האמת עד הסוף. כל אחד ואחד מאיתנו שרוצה להרוויח את החיים שלו בעולם הזה ובעולם הבא, ידע, אל תוותר לעצמך בחיים על האמת, בגלל שום נברא שבעולם. לא בגלל אמא שלך, ולא בגלל אבא שלך, ולא בגלל סבתא שלך. ואם סבתא תגיד לך, מה נהיית דוס? תגיד לה, סבתא, נהייתי דוס, תוציא את השיניים מהכוס. מכירים את השיר הזה? סבתא, נהייתי דוס, תוציא את השיניים מהכוס. תוציא את השיניים מהכוס, סבתא. הכל בסדר. אני מבטיח לך שאם אתה תהיה נזיר דומיניקני, אינדיאני, סבתא לא תגיד לך כלום. רק אם תהיה חרדי, תגיד לך, מה, אני את הדוס? לא דוס, סבתא, ווינדוס. סיידה דשמיה. אני מתבייש ממי? רק מהשם תתבייש, אח שלי. אין אף אחד שום נברא שבעולם. שבעולם יעזרנו על דבר כבוד שמו. שבעזרת השם יתברך, באמת השם יתקן את כל למעלה אלה שיושבים למעלה בעצה טובה, שלא יעשו טעויות. בכל עסקה ועסקה שיעשו, שהשם יהיה איתם. שהשם יחזיר את החטופים הביתה בדרך הכי טובה שיכולה להיות. שהשם ימעך את כל הסונים שלנו בדרך הכי טובה שיכולה להיות. זאת השם יתברך, ראית את אדמה קטנה בעזה.
פול עליהם כל המנהרות האלה, יקבור אותם שם, יעלים אותם מן העולם. עזרת השם בצפון ובדרום, במזרח ובמערב, וכל העולם כולו, תיפול עליהם, ימטה ופחד, וגדול זה ברכה, ידמו כאבן, כולם יהיו דומם, יהפכו לדומם, לא יישאר ממסך, חילופנים. זכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. טוב רבותיי, בסייעתא דשמיא, עוד פעם אני אומר, לא נשכח לקחת עלונים, כל אחד במקומו הוא, גם שילדיים לא לקח, יש לך מקום עבודה, יש לך מקום איפה לשים, תתחיל, אפילו אל תשים ידי הרבה פעם ראשונה, תבדוק דופק, תראה כמה שמת, 10, נקחו, פעם הבאה צריך יותר, תיקח יותר, אבל לצד השווה שבהם רבותיי, כולם מזכים את הרבים. רבותיי, אנחנו זקוקים לישועות גדולות, תדעו לכם. אנחנו זקוקים לישועות גדולות. אנחנו אנשים לא מבינים, המצב לא פשוט בכלל. מה שקורה בצפון, רבותיי, תדעו לכם, הדרום זה בדיחה. מה שקורה בצפון זה השם יצילון. חיזבאללה זה לא חמאס. אל תנסו לדמות אפילו לא. לא קרב זה אל זה. אנחנו לא מפחדים מהם, עוד פעם, לא מפחד מהם. אבל אני יודע שצריך המון זכויות בשביל להינצל מהרשעים האלה. אז אף אחד לא יחיה לי באופוריה ובדמיונות. אנחנו חייבים המון זכויות, המון תפילות, המון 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 כוח בשביל להתגבר על הרע הזה, שהשם יעלים אותם את הרשעים האלה מן הארץ. ימח שמם ויאבד זכרם. חרבם תבוא בליבם כי השותם תשבר לה. בעזרת השם יתברך, באמת רבותיי, שכל אחד יקבל עצמו איזה חיזוק, משהו. אפילו קטן, תדע לך הקטן הזה הוא גדול מאוד. אפילו הוספת עוד פרק תהילים אחד ביום, הוספת עוד איזה קבלה, משהו בשבת, עוד דקה של שמירת שבת לפני הזמן, לשמור רבנו תם, אני לא שמרתי עדו רבנו תם, אני לוקח רבנו תם, בלי נדר. להתחיל בלי נדר, שבת אחת, כמה שתרוויח זה מעלה גדולה. כל דבר שאתה תעשה, תדע לך, זה זכות גדולה לכל כלל ישראל, ועוד שמירה על עוד חייל, ועוד שמירה על עוד יישוב, ועוד שמירה על עוד בית בארץ ישראל. אז בעזרת השם שכל אחד יעשה מאמץ באמת לזכות את הרבים, ולזכות את בני ביתו ואת עצמו גם כן. ורבותיי,